אנחנו בדרכנו לסאפה, השעה 6 בבוקר. אחרי הרכבת, אחרי לילה. לילה נפלא ברכבת. לילה עם עצים ועם... עצות. עצות. עובדי עצות. ספרנו הרבה כבשים. הנה, שמעתם? שתגיד לו עוד פעם. שישים עוד פעם זמבורה. לכו לחזירים! לכו לחזירים! נוחות, תעזרו לטרייסמן! תעצור אתה! טרייסמן משתלך שם יפה איתם, לא? אייל! תדבר, שנוכל להבין. אתה תמחור יחד גם? שנדע מי זה מי. תצלם את עצמך! יש לנו אחד סרבן בחבורה. סאפה מרקט. לילה דים ולילה טוב, לחתים ולחתות, לנינים ולנינות, ב15 לירות. לקונים יש עיניים, לא צריך משקפיים. איזה סחורה יפה, ב15 לירה, אוהב גדולה, אוהב. פה אין בעיה של מקררים. המקום קפוא, לא מתקלקל, הם יושבים הכל פה זה מקרר אחד גדול. מי הכי מציע? How much this? פעם ראשונה. וואו! איזי מתי? ככה וככה. מה? נס. מישהו רוצה בכלל כזה? מה נעשה את זה? מה? לא. אנחנו במסעדה בסאפה ולניר מאוד קר, אז מה שהוא עושה הוא פשוט מדליק את המנגל לידו ומחמם לו פחמים. זה המסעדה. הנה דני say hi, הופ, דני עם הפיצה, אוהד ומושי, ותשאירו לי משהו בפיצה גם.